מה קורה חברים? אני ליאור מפרו רויאל, ועכשיו אני אראה לכם את הפתיחת תיבות שלי. יש לי כאן שני מג'יקל, שני ג'יינט, פרי צ'סט וקראון צ'סט כמובן, הקלן צ'סט של העשירית, 11 נצחונות בקלאסיק צ'אלנג' שזה די מבאס כי הפסדתי בגלל בעיות אינטרנט כמו שהיה לי בתחילת הסרטון, וטורניר קטן שנכנסתי אליו ממש לפני שהוא הסתיים וניצחתי את כל המשחקים. אז בואו נתחיל בפתיחה. אני אפתח את הפרי צ'סט, בואו נראה מה יצא. לא משהו מעניין, בואו נראה. ג'ם זה טוב אבל לא משהו מעניין. עכשיו אני אפתח את התיבה של הטורניר, נראה גובלין גנג וקיבלנו את זה, אני מאוד שמח. אליקסר קולקטור ו22 מיליט ברבריאנס. אני מאוד שמח שקיבלנו את הגובלין גנג כי זה קלף שנראה קלף ממש טוב, ואני כנראה שאשתמש בו, נמצא לו דק ואני אשתמש בו. בואו נראה. בולר, כמו שאתם רואים, הבולר שלי כמעט בלבל 5. עכשיו אני אפתח את ה-11 נצחונות בקלאסיק צ'אלנג'. בואו נראה מה נקבל. 7 גובלין גנג, זה מעולה. 8 אינפרנו טאוור, בומבר וגולם. טוב, בואו נראה מה נפתח עכשיו. נפתח את שתי הג'יינט לא, נפתח ג'יינט ואז את הקלן צ'סט. קיבלנו אקסבו, זה אומר שלא יקה לג'נדרי. 272 גובלין גנג. אני מאוד שמח על הקלף הזה. ונפתח את הקלן צ'סט עכשיו. לא, נפתח עוד ג'יינט. גולד, זה מעולה. 87 גובלין גנג, 187 אירוז ומסקטירס. תיבה לא כזו טובה. אנחנו מגיעים לתיבות הכי טובות עכשיו. קלן צ'סט 1600 גולד, חצין, עוד גובלין גנג, רויאל ג'יינט, פקה, 92 מיליט ברבריאן, 2 וויץ' ו27 באטרן. טוב, תיבה סבירה. עכשיו אנחנו הולכים לשני מג'יקל. בוא נפתח אותה. מאוד מקווה ללג'נדרי. 5 פייר ספיריט, 2 באטרן, דברים לא מעניינים. גובלין גנג כמובן. בואו נראה. לא יקה לג'נדרי. 4 פריז. טוב, תיבה אחרונה, בואו נקווה למזל טוב. בואו נראה. מג'יקל אחרונה, 720 גולד, 9 טזלה, 12 קנון, גובלין גן כמובן, תסתכלו כמה כבר יש לי. באטל רם, לא מעניין, ואפיק אחרון, אני מקווה למשהו טוב. 4 אקזקיושנר, אוקיי, זה נחמד. ושימו לב חברים, זה הזאפ שלי, כמעט יש לי אותו לבל 13. אני צריך רק עוד 11,000 כדי לשדרג. כמובן זה לא יהיה בסרטון הזה, אנחנו נעשה לכם סרטון על הזאפ שלי, על הלבל 13, וזה יהיה סוף הסרטון. תודה רבה שצפיתם, אל תשכחו לעשות לייק וסאבסקרייב, ואם אתם רוצים משהו תגיבו ואנחנו נתייחס. יאללה ביי.